ביום זה אנו מציינים 66 שנים לכאב ולהשתקה, להיצמדות לקרקע ולהיקראות מעליה, לאיבוד צלם האנוש, לרמיסת הזכויות של אלה שכאן ושל אלה ששם. אחת הסיבות הבולטות זה לפעמים להכיר בסיפורו של האחר יכול לפגוע במטרות והמניעים הפוליטיים שהיו לכמה אנשים, במיוחד בתנועה הציונית ובממשלת ישראל. הבחד הגדול שיהיה גם ניצולי נקבה וגם שהם ירצו את הזכות שלהם. נדמה לי שזה מפחיד כששומעים שהעם שלך גרם לאסון של עם אחר ולא מקבלים את זה פשוט. קודו עקה, אלבירווה, אלבסה, קודדה, אלמנסורה, רוויס, מיער, כפר ברעם. אני יושב בהרצאה ליד סטודנט יהודי ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי בדיוק כמו שאני מכיר את הסיפור שלו ומכיר בו ויודע אותו, הסיפור על השואה, כל סיפור אחר שיש אותו לעם היהודי, אני לומד אותו בבית ספר, אני לומד אותו שוב באוניברסיטה. זה כל כך מפחיד אותם שהשאלות יעלו על פני השטח של באמת מה קרה שם ב-48, באמת מה קורה עם הפליטים שחיים בינינו עכשיו ומה יקרה הלאה. הכי מפחיד את הישראלים זה האינפורמציה השגויה שהם קיבלו במשך דורות, על גבי דורות מהתקשורת של הממסד הציוני, שאיכשהו אם אתה מציין את האסון של העם הפלסטיני, אתה ישר רוצה לשלול את הלגיטימציה של העם היהודי להיות פה. בתור מי שגדל בעיר פלסטינית וביישוב פלסטיני, אף פעם לא חינכו אותי את סוג החינוך הזה. הוני פיל מדרס מפיש עינדו הנוואי. קיברו על הידיעה אינו היי ארד בלה שעב. ואיכנה פי אחיה זיקרה נקבי, עמין הזיל הון הידע לידיעה, עמין חליון יפקרו בטריקה תניה, או אישי הון קברנין ועיישו, ותרבו הרוויית אינו הונה מקנש פי שעב. واحنا بنهزلهم هذا الادعاء